לפנינו ספק כוח USB עם שלוש יציאות. מה מיוחד בו? חוץ מזה שיש לו שלוש יציאות, כמו שאנחנו רואים כאן. הוא גם מאוד חזק. כמובן, יציאה שלו היא 5 וולט, אבל מבחינת אמפראז' זה 3.4 אמפר. כאשר, אם אנחנו משתמשים רק ביציאה בודדת, לא חשוב איזה, אז הזרם המקסימלי הוא, הנה כאן רשום, 2.4 אמפר. מה זה נותן לנו? זה נותן לנו טעינה מהירה של מכשיר, לדוגמה טלפון שלנו. אם אנחנו תופסים את כל שלושת היציאות, אז סך הכל יש לנו 3.4 אמפר על שלושתם, אז כל אחד מקבל אחד וקצת אמפר למוצע. יש פה עוד דבר מעניין. אם חיברתי את זה לחשמל ואני מחבר מכאן כבל לטלפון, אז טלפון אני יכול להניח בצורה כזאת בזמן שמכשיר ניתן, ואז אנחנו רואים שהטלפון נמצא במקום שלו ולא איפשהו על הרצפה. בעיקרון זה הכל, מכשיר עשוי טוב מאוד ונחמד. אם אתם בטיול ויש רק שקע אחד ליד המיטה, אתם רוצים שתיכם, שתיים או שלושה אנשים לטעון את הטלפון שלכם או טאבלט, אז כדאי לכם לקנות ספק כוח כזה.